מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ חמסין, והיום יש לנו סרטון על שקיות ההפתעה של ברול סטארס. נכון מאוד, עונה 33, אני רוצה לסיים אותה, ושוב הזמנתי חבילה מאור טויס. כל מי שלא מכיר את האתר הזה שאפשר להזמין ממנו את השקיות ההפתעה, אז הקישור יהיה פה ממש מתחת הסרטון וגם בתגובה מוצמדת, וחוץ מזה החנות שלו נמצא ביבנה, אז כל הפרטים פה ממש כאן מתחת לסרטון, ותסתכלו, יש לי פה שתי שקיות וכל השאר נמצאים כבר על השולחן אנבוקסינג ומחכים לנו, כי נשאר לי סך הכל, מה? נכון, דמות אחת למצוא, וכל השבע דמויות יש לי, אבל איך תדע? כמו שאומרים, אי אפשר למשווה שמזמינים, נכון? אוקיי, אז חברים, אז אם מישהו עדיין לא סאבסקרייב, בבקשה תלחיצו על הסאב, תפעילו פעמון, כי אם תפספסו סרטון הבא, סרטון הבא בכלל יהיה משהו מגניב, חבילה ענקית כשקיבלתי מסין. אז חברים, זה הזמן לעשות את זה, ותגובה יומית. ובוא נלך לשולחן אנבוקסינג, ואני מקווה שאני סוף סוף אסיים את העונה הזאת היום. יאללה. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג, וכמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה מלא שקיות הפתעה של ברול סטארס, ואני חושב, אני היום אסיים את העונה. מי שלא ראה את הסרטון של העונה 33, כולם רושמים לי יצא העונה 33, אני יודע. כבר צילמת איזה סרטון, יכולים ללחוץ פה, ומי שעדיין לא הפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה, אז תפעילו, כי ככה אתם מפסידים את הסרטונים ולא יודעים אם יצא, לא יצא וכל השאר. אוקיי חברים, אז יאללה, והרבה דיבורים. מה אתם אומרים, נסיים היום עונה או לא? אז יאללה, בוא נתחיל. דרך אגב, כל מי שקנה, תרשמו לי למטה בתגובה, האם נפל לכם את הבחור הזה עם המשקולות, שכך קוראים לו, אתם יודעים, אז קוראים לו רפיק, נכון? כמו שאתם יודעים. ובוא נתחיל לפתוח. אופה. וקודם כל קלפים. טוב, אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, יש פה שלושה קלפים. השטן, מה זה? מורטיס? זה ביבי או בייבל, איך תקראו לזה? בייבל? ופוקו, אוקיי? וגם הקלפים ממש אספנים, כי תסתכלו, יש פה את שבע דמויות, אפילו שאין אותם מספרים, אבל יש את פה שבע דמויות שגם מעניינים, וזה ליאון, נכון? פעם שעברה שאלתי אתכם, ואמרתם זה. אוקיי, אז יאללה, מה אתם אומרים? מי נפל עליי? הופה! מה זה? רגע, טארה, נכון, זה טארה, אבל זה ממש צבע שונה לגמרי, מה זה? עונה שונה או שכמו הזה? חכו דקה, אני אביא לכם את הטארה מפעם שעברה, שנייה, כדי להשוות, זה ממש מעניין כרגע? כן, תסתכלו, זה טארה שונה. טארה למנה וטארה זה, אז בעונה 33, כנראה פה לק נגמר להם, לגה נגמרה, והם התחילו לעשות רגיל, אבל תסתכלו, זה מפעם שעברה, זה מעכשיו, וואלה, זה טוב, אוקיי. יאללה, שתי טהרות. כמו שאומרים, חשבתי שנסיים אותה, אבל תסתכלו, יש את הצבעים החשונים. אוקיי. כן, וזה בדיוק, תסתכלו, וזה בדיוק כמו בצבע פה. אתם רואים? אז עכשיו אולי אנחנו צריכים באמת את הצבע הזאת למצוא. יפה מאוד, חברים. אוקיי, זה כמו שאומרים, צבע אמיתי. יאללה. אז זה ממש מעניין אותי, אז יאללה, בואו נתחיל. מי זה פה, מי זה פה? בואו נראה. לא יודע, ראש גדול, אני חושב, יהיה פה את, מה אתם אומרים? לא יודע, עכשיו אנחנו נפתח ונראה, קודם כל קלפים. הקלפים, הנה מורטיס. יש פה את, פעם שעברה אמרנו שזה פרנק, ורוזה, נכון? כן. כולם נמצאים פה, חוץ מפרנק. ורוזה גם לא נמצאת. אז מה זה? אז יש יותר מדברים, אוקיי? אז פה יש לנו את כולם. שום דבר אין, ומה אתם אומרים? יש לי פה את... בום, מי זה? זה סנדי ישנון שהוא בצורת יטי, נכון, זה היטי, וכמו שאני יכול לראות מפה, זה בדיוק אותו כמו שהיה לי, אותו צבע כמו שהיה לי פעם שעבר. מה זה אומר? זה אומר ש... לא כל אחד פה שונה, אבל אנחנו נמשיך להסתובב. אוקיי חברים, אז יאללה בואו נראה עוד. יאללה בואו נראה מי זה, לא יודע. בואו נפתח. יאללה מגניב שיש צבועים, אפילו לא ידעתי, הזמנתי בשביל לחפש את הרפיק, וזה מה שמצאנו. אוקיי, אז פה יש אמס. בייבל כבר יש לנו, ואת רוזה גם. אוקיי, אז שמים את הבצד, כי לא כל כך מעניין אותנו. אנחנו היום פותחים מלא דברים. יאללה, ונפתח, והופה! נפל עליי עוד טארה.
טוב, טרה הזאת, זה כבר כפול. שימו אותה בצד, אין לה מה לעשות איתה. ממשיכים, ממשיכים בלי דיבורים, חברים, תראו את זה ברצף, בלי ממשיכים, אני מקווה שאנחנו היום נסיים את העונה, מה אתם אומרים? יאללה, בואו נפתח עוד אחת. קלפים. אוקיי. הקלפים, יש לנו את פוקו. זה, או, בדיוק קלפים כמו שהיה. וואי, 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 אני מקווה שזה לא שמע את ה... את סינדי ישנון בצורת זה. ולא. יש לנו פה את אל פרימו. אל פרימו, בדיוק כזה כמו שיש לי. אז הוא אומר שזה לא כולם צבעים שונים, רק אתה, רק בינתיים אנחנו מצאנו את זה. וזהו. אוקיי. אל פרימו, אין למה לעשות, כבר אל פרימו יש לי. יאללה. כבר הגענו לחצי, ארבע פתחנו, ארבע נשאר לנו, אז יאללה חברים, בואו נפתח, אני מקווה שאני לא אצטרך עוד להזמין דברים. אוקיי, יאללה. או, אולי, אולי, אולי ככה אני יודע. לא, קשה ככה לדעת. טוב, יאללה, בואו נפתח. אוי אוי, אני מקווה שיש לי פה משהו. אוקיי. עוד פעם אותו קלפים, כמעט אותו קלפים, כמעט, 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 לא מעניין אותנו, נכון? ואת... יואו, אתם לא תאמינו חברים. היום? יכול להיות שזה לא יום שלי, תסתכלו עוד פעם, סינדי ישנוני בצורת יטי, בסקין של יטי, אפשר להגיד ככה, נכון? איי, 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 יאללה. נו, נשאר לי עוד שלוש שקיות חברים, מה אתם אומרים? נו. תנו, תנו, תנו שם ככה. האם אנחנו נאסוף אותם או לא? יאללה. בואו נפתח את... זה. לא יודע מה זה לפי הפרצוף. בואו נראה. אוקיי. קלפים, קלפים. קלפים, אותו קלפים עוד פעם. הלאה, פעם שעברה נפל לי קלף ליאון. כנראה מסתבר שהוא נדיר, אני לא יודע. ומי יש לי פה? ואת לא. פעם שעברה ידענו שזה אל פרימו, ובדיוק באותו צבע, נכון? כן. אז חברים, אל פרימו, בדיוק באותו צבע. טוב. אל פרימו. ו... אוקיי, חברים, נשאר לנו שתי שקיות. עכשיו אנחנו נברר האם זה מה שיש לנו, או נפל עליי או לא. מה אתם אומרים? טוב, הרגשה היא טובה בשמשמוש הזה. אז מה אתם אומרים חברים? יאללה בוא נעשה אצבע, אתם יודעים מה? לך תדע, נפל עליי הרפיק הזה או לא נפל. עם השקית הזאת אני אסיים את העונה 33 או לא. אולי יש מצב שהצבעים שונים וככה אתם תרשמו לי שיש צבעים שונים חוץ מטרה. ואני אחפש, אבל קשה קצת יהיה לחפש לפי המשמושים. אוקיי חברים, אז כרגע יצא לכם אצבעה, פה ופה. בחרתם? אני מסיים עונה או לא? לך תדע, אל תשכחו, אורטויס, הקישור פה ממש למטה, הם יכולים להזמין משם ולא צריך ללכת ולנסוע עד לשם. יאללה. קודם כל, קלפים. או, שלוש פאקו, מה זה? פול חאוס. אוקיי, ו... וחברים, יש! אני מסיים את עונה 33, הנה זה הרפיק. נכון, הוא קצת מכוער כמו שאומרים, ולא כמו בתמונה, לא כמו בעונה 20 ששם ממש עשו אותו אחד לאחד, פה ככה, אבל זהו חברים, זה העונה 33, פה נגמרה בשבילי, אולי אני עכשיו אפתח עוד שקיות, אני אראה, אולי יש לי שם צבעים שונים, אבל זה, בבקשה, רפיק, יאללה חברים, אז בואו כבר נפתח את העוד שקית כזה וזהו, יאללה. בלי הרבה דיבורים חברים, יאללה בואו נפתח אותו, אתם יודעים מה? בואו נפתח, מה יכול להיות? יאללה בואו נפתח. כי אין לנו כבר מה לעשות, מה להפסיד, אולי קלפים. כן, כל הקלפים האלו יש לנו פה. ו... אתם לא תאמינו, תקשיבו. שתי שקיות ברצף ו... בום! הנה רפיק, תסתכלו עוד בחור הזה, ממש, או שאין לי בכלל, או שנפלו שתיים בו, כנראה, ההוא ברון מאורטויס שמשמש בשבילי, הפתיע אותי לבסוף,
בשביל הרפיק. חברים, זה ממש קטלני יצא. וואי, וואי, וואי. אני לא מאמין שזה באמת מה שקרה. אז חברים, תשימו לי למטה אם תרמית עם צבע שונה חוץ מטרה, אז אני גם אנסה להשיג אותה. אם ככה, אנחנו סיימנו עם עונה 33, וזה מה זה אומר? שהפרק החמישי שאני מכין על עונה 25 של עונה 30, אוטוטו יצא, כי אני חיכיתי לסיים את ה-33 כדי לא לפוצץ ככה, כמו שאומרים, ערוץ בסרטוני ברול סטארס, אבל אין ברירה. אוקיי חברים, אז יאללה, אהבתם את הסרטון? שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, כמובן אל תשכחו לעקוב אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.